אני מזכיר שהסרטון הזה הוא חלק מסדרה קצרה של סרטונים שמסבירה למה מדינת ישראל חייבת היום, עכשיו, הנהגה חדשה, ולמה הטיעון הזה, הטיעון השגוי, שלא מחליפים ראש ממשלה בזמן מלחמה, הוא לא נכון. בכל סרטון ניקח סיבה אחת ונעבור עליה. והפעם אני רוצה לדבר איתכם על ההשוואה השגויה בין נתניהו לבין גולדה. נתניהו הוא לא גולדה. ובכל מה שקשור לנתניהו וממשלתו, הטבח של השביעי באוקטובר הוא לא טעות והוא לא מחדל, הוא פשע. הוא פשע. גולדה, מי שמכיר את ההיסטוריה, עשתה כמיטב יכולתה על מנת לא להגיע למלחמת יום כיפור. היא נפגשה עם שר הביטחון דיין, ועם האלופים, ועם הרמטכ"ל, שוב ושוב ושוב ושוב, כל פעם שהם רצו. היא קיבלה סקירות מודיעין, שאמרו לה שהכל בסדר והיא הקשיבה להם. היא כינסה ישיבות, היא התייעצה, היא עשתה כמעט כל מה שאפשר והתייחסה בשיא הרצינות, למרות שברור שהייתה שם תקלה של המודיעין והצבא והשב"כ. אבל בפועל זה לא בגללה, זה למרות המאמצים שלה, זה למרות ההתנהלות שלה. במקרה של נתניהו, המצב הוא ממש לא אותו מצב, הסיפור הוא אחר לגמרי. זה הוא שסירב לכנס את הקבינט הביטחוני חודשים, כדי שלא יאמרו לו שההרתעה הישראלית היא בשפל, ושההפיכה המשטרית שהוא קידם מהאינטרסים שלו פוגעת בהרתעה. לא בטעות, במכוון. זה הוא גם כשהעבירו לו את ההתראות, והעבירו לו ראשי מערכת הביטחון, בכירי מערכת הביטחון לדורותיהם אחורה, האמריקאים, המצרים, גם כשהעבירו לו, הוא סירב להקשיב והוא המשיך בשלו. לא בטעות, במכוון. כולם הזהירו אותו שההתנהלות הטיפשית וההתעקשות הזו של הממשלה שלו לקרוע את העם עם ההפיכה המשטרית היא סכנה ברורה ומיידית. כולם הזהירו אותו שההתנהלות של בן גביר וסמוטריץ' והחברים שלהם בגבעות, בהר הבית וביהודה ושומרון מבהירה את השטח. שהרצון שלו להעביר את חוק ההשתמטות יפרק את צבאם. כולם אמרו לו את זה. הוא אפילו שמע את זה מגלנט, שר הביטחון, ובתגובה מה הוא עשה? פיטר אותו. הוא סירב להיפגש עם הרמטכ"ל וראש אמ"ן לפני ההצבעה על ביטול עילת הסבירות, אני מזכיר לכם, ויש עוד אין סוף דוגמאות שמעידות על זה שזו לא טעות, וזה לא במקרה, זה לא המקרה של גולדה, זה לא מקרה שמישהו ממש ניסה, זה מקרה שמישהו לא ניסה, במכוון. נתניהו ידע בדיוק מה יגידו לו בישיבות הקבינט האלו, ולכן הוא לא כינס אותן. נתניהו ידע בדיוק מה יגידו לו בפגישות עם הרמטכ"ל ועם ראש אמ"ן, ולכן הוא סירב להיפגש איתם. נתניהו ידע בדיוק שההפיכה המשטרית ושההתנהלות של הממשלה שלו ביהודה ושומרון ובהר הבית, ושהרצון שלו להעביר את חוק ההשתמטות, הדברים האלה פוגעים פגיעה דרמטית במרקם החברתי ובהרתעה, וגורמים לגורמים כמו חמאס וחיזבאללה ואיראן ושאר האויבים שלנו להרים את הראש ולהתקדם, ולמרות זאת הוא עשה את זה משיקוליו האישיים והמשפטיים. זו בדיוק ההגדרה של כוונת זדון. זו השתקה מכוונת, לא טעות בשיקול דעת ולא טעות בתום לב. וזו עוד סיבה לזה שנתניהו הוא האשם המרכזי בטבח השביעי באוקטובר, ואסור שהוא ישלוט פה יום אחד נוסף. בפרק הבא נדבר על הקשר בין נתניהו לבין ההפקרה של תושבי הדרום והצפון מהשביעי באוקטובר ואילך.